שמי שיר זמיר, אני בת 28, אני גרה בגבעת אלה, זה בעמק יזרעאל, מקום מהמם. יש לי שני אחים קטנים, אני הבכורה. מיד לאחר הצבא טסתי לטיול הגדול בדרום אמריקה. לפני הטיול שלי לדרום אמריקה רציתי ללמוד פסיכולוגיה. בטיול שלי בדרום אמריקה משהו קרה והשתנה בי. התרבויות, הצבעים, האנשים, משהו פתח לי ככה את החשיבה ואת התפיסה. שיניתי כיוון לגמרי, וזה היה הרגע שבו אמרתי לעצמי שאני הולכת ללמוד עיצוב אופנה, לא משנה מה. בשבילי ויצו זה משפחה, זה בית. אני ממש ממש רציתי ללמוד כאן דווקא בגלל תעודת הוראה. אז הסיפור שלי הוא התחיל בשנה, לפני שנה בערך, בשנה האחרונה. אחרי זוגיות ארוכה מאוד של 12 שנים. ואחרי חודשיים, לאחר הצעת הנישואים, החלטנו לבטל את החתונה. החלטה משותפת. ובעקבות זה יצאתי למסע של החיים שלי. בשנה האחרונה, שזה בעצם הפרויקט מר שלי, כולו בהשראת ביטול החתונה. וככה הילדה הזו שחולמת כל החיים שלה על הרגע הגדול, היא פתאום לפתע מתפקחת ומבינה דברים שהיא לא ידעה אותם לפני זה. אוקיי, אז בעצם כל הפרויקט לבש לבן, זה אומר גם הסטיילינג הוא של קלות. בעצם הכנתי נעליים, עבודת יד. הדפוס בנעל הזו הוא דפוס שאני יצרתי והדפסתי אותו על בד רשת. אלה רקמות שחתכתי בלייזר מפלסטיק, זה מפל. בנוסף יש לי לאורך כל הקולקציה אינומות. הדוגמניות לובשות אינומות על הראש בצורה קצת שונה וחדשנית. טוב, זו מיכל, היא האימא של המחלקה שלנו, זו הגלרינה שלה, הממלכה הקטנה שלה. אנחנו לא יכולים להעביר יום במחלקה בלי להיכנס לפה. זה החדרון הקטן שאנחנו רצים אליו כמו עכברים כל שנייה, איך שאת נפתחת. בעצם יש פה הכל, כל מה שצריך בשביל להוציא דגם הכי קטן, יש פה את כל הדברים הכי קטנים, כפתורים, רוחסנים, בדים גולמיים, כל הדגמים שלנו בעצם מתחילים כאן. אנחנו יוצרים טואל לפני שאנחנו יוצרים את הדגם האמיתי. הנה נגיד לדוגמה, פה יש משהו שמזכיר לי את שנה ב', קורס נעליים, אלה אימומים, שמהם יוצרים את הצורה של הנעל. כל הבדים שנמצאים בגלרינה זה בדים גולמיים, כותנות בעיקר, יש פה גם בדים סינתטיים, זה מאוד מאוד תלוי בדגם עצמו שאני יוצרת ומהו הבד המקורי. אנחנו מסדרים מצד שמאל לשם, הראשונה שפותחת. פותחת לפי זאת. לפי היא פותחת? כן. נעשה כמה ואז נחליט מה הכי טוב. הלאה, מי השנייה? זו סוגרת. מי? זו סוגרת. אוקיי. רביעית, חמישית, שישית. ככה? אוקיי, רגע, בואו נראה. זה פשוט התהליך של המחלקה. זהו, בואו נלך עד כדי. אני דווקא הייתי הולך עם שיר. כן, עם זאתי? זאתי. פשוט רציתי בלי גיבורים. שלא יהיה באמצע קיבוץ, שזה יהיה פתוח. רק לפני לראות, קצת נורא. רק עם הסקרה הזאת. תסגרו את הדלת בבקשה. תמרה, תביא לי סיכה שחורה אחת. נראה? כן, עדיף, חממה. מי עוד לא מסורקת? יש שם דוגמה שצריך לשים לו כמה טלטלים קדימה עם בנדליסט, שירו לו את החלטה. כולה טיפה יותר נמוך. באמת שנכנס אוויר? טיפה יותר נמוך. טיפה יותר נמוך. טוב.
אוי, מאיפה קר מבחוץ? פה זה ויצו? כן. מי לגומיות שתסגור. Ну мы нашли тоже в интернете. Да, да. Это вот это вот это. אז בעצם כל רוב הדגמים נעשו בעבודת יד מאוד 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 עדינה של המון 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 שעות, רקמה ידנית, הרבה חרוזים, הרבה פנינים, הכל נעשה בעבודה לתוך השעות הקטנות של הלילה. כמעט כל הדגמים אפילו מחוברים באופן ידני. אני משתמשת המון בבדים רכים ומשעים, הרבה נצנוצים ותחרות שמסמלות ומזכירות לנו את האזכור של הכלה לאורך כל הקולקציה, הרבה התפרקויות, חללים שנפערו בבגדים וחורים, פרימות, הדגמים כמעט ומתפרקים, אבל רואים את החיבור שלהם מחדש ואת התהליך שעברתי יחד עם הביצוע שלהם. התהליך עבודה היה מאוד מאוד מרגש, ולמעשה כל המשפחה נרתמה לזה. אני ואימא שלי עד השעות הקטנות של הלילה, במשך 48 שעות האחרונות נתנו פוש אחרון ברקמות ובחרוזים ואבנים, לתת את הטאצ' הסופי הזה שייתן לי את הנצנוץ הזה של הבמה על הבמה שכל כך רציתי. וזהו למעשה, מאוד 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 מתרגשת. Stop.